היי לכולם, אני לאה יהלי משולם ממדרגות להצלחה. אני מזמינה אתכם לעיין בקטלוג הרחב והמקיף של מדרגות להצלחה, הכולל חוברות מוכנות לכיתה א', חוברות שטף בדיוק, הבנת הנקרא, עידוד כתיבה, חוברות לשעה הפרטנית, תוכניות התערבות לכיתות א' עד ג', חוברות לשון לכיתות ג' עד ז', ועוד. קישור לקטלוג נמצא בפוסט. להתראות!